היי גייז, מה קורה? איזה כיף להיות כאן עם עוד סקירה, ואני ממש מתרגשת לגבי הסרטון היום. אני מרגישה שאני האחרונה לדבר על זה, אבל אתם מכירים אותי, זה בגלל שאני מרגישה שאני צריכה לנסות את המוצר, אני צריכה לגעת בו, אני צריכה לראות מה קורה. אני לא יכולה פשוט ללכת להשקה וישר לרוץ הביתה ולצלם סרטון. זה לא אני, גם בואו. אין לי את הזמן הזה. היום אנחנו נדבר על הסדרה המדוברת של מק, הסדרת טיפוח שהם השיקו. יש לי המון מה להגיד, המון. הסרטון הזה הולך להיות כל האמת שלי מאחורי הסדרה החדשה של הטיפוח של מק. אז נתחיל מזה שהוזמנתי להשקה, ולהשקה הם ביקשו שכולם יבואו לבושים בלבן, ואני באתי לבושה באדום. הנה, לא רק אני לא בדרס קוד. כל הכבודה שלי. כל הכבוד. אני באמת לא הולכת הרבה להשקות כמו שאתם יודעים, מי שעוקבת אחריי יודעת שזה מין דברים האלה שאני לא ממש נהנית ללכת, אני הולכת רק שמשהו באמת באמת מעניין אותי או מסקרן אותי. בואו נגיד את האמת, I am too busy בשביל לשתות קפה בבוקר, כאילו עם כל החברות שלי מהתעשייה, חברות. כן רוצה להגיד שבגלל שאני שנים, I'm like a Mac fan, ואתם יודעות את זה, אני גדלתי עם Mac, Mac זה קנדי למי שלא יודעת, אני מקנדה, מגיל 14 אני משתמשת ב-Mac, כשגדלתי והפכתי להיות מאפרת, החלום שלי היה להיות מאפרת של Mac, הייתי מאפרת של Mac, ממש גדלתי יחד עם Mac, ככה אני מרגישה, ולכן למותג הזה באמת יש מקום חם בלב שלי, זה לא אומר שכשיש לי ביקורת להגיד על Mac אני לא אומרת, אני בהחלט אומרת, אבל מה שממש הצחיק אותי זה שהמנכ"ל החדש יחסית, אני חושבת שהוא איזה שנה או שנתיים בתפקיד, אמר משהו שקצת הצחיק אותי בהשקה, כי הוא אמר זאת השקה סופר מרגשת בשבילה, כי זאת הפעם הראשונה שמק נכנסת לעולם הטיפוח, וזה כל כך לא נכון. למק תמיד היה טיפוח, והיה להם טיפוח נפלא, ומי שבאמת עוקבת אחרי שנים זוכרת את המי פנים האלה של מק, שהמרין ברייטנינג, וואו, לא זוכרת, אסנס, לא אסנס, מרין ברייטנינג, וואטר, משהו, תקשיבו, זה היה התמכרות שלי שנים, את הקרם לחוץ, עם SPF 15, אני לא זוכרת את השמות של המוצרים, אני מצטערת, אבל היה להם קרם לחוט עם SPF 15, מאוד מאוד אהבתי אותו, זה לא הפעם הראשונה שהם נכנסים לעולמות הטיפוח, ואני גם רוצה להגיד שתמיד באמת אהבתי, לא את כל המוצרי טיפוח של מק, אבל תמיד היו כמה שממש ממש ממש אהבתי אותם. אז בגלל זה כאילו נורא סקרן אותי לראות מה הם יעשו הפעם. אז בעצם בסדרה הם השיקו שלושה מוצרים שמאוד התבאסתי שאחד מהם לא קיבלתי לסקירה. הם נתנו לנו קופסה בעצם עם הסירומייזר, קוראים לסדרה הייפריל. אז הייפריל סירומייזר, שזה סרום ולחות ביחד, אבל תכלס הסרום, ואת ההייפריל סקין קנבס בום, שזה בגדול קרם לחות, אבל הוא הרבה יותר מרק זה, תכף נדבר על זה, ונתנו לי את המברשת, המברשת 001, אנחנו נדבר גם על העניין הזה, זה הסירום and מויסטרייזר ברוש, הם דיברו על זה, על כמה זה כיף ומפנק להשתמש במברשת למרוח את הטיפוח, אני אחת שביום יום לעצמי אין סיכוי לא יעשה את זה, לפעמים לדוגמניות וכאלה שיצא לי לאפר אחרות השתמשתי, ובדרך כלל זה כי הגיל אותי ממש למשמש להם את הפרצוף. אבל לעצמי, אנחנו תכף נדבר על המברשת. באמת התבאסתי לא לקבל את השמן לניקוי פנים שלהם, כי היה להם תמיד את ה-cleanse off oil, זה באמת אחד השמנים הראשונים בשוק, עוד הרבה לפני ש-cleansing bombs היה a thing, והיום כאילו כולנו יודעות מה זה שמן או בלם לניקוי פנים, אבל פעם זה לא היה, הם היו כאילו בין הראשונים. את הקלנזינג בום של מק לא מאוד אהבתי, בעיקר בגלל שהוא היה נורא מתחלף סביב העיניים והיה עושה כאילו עננות כזאת, וזה לא היה הכי נעים, אבל הוא כן היה מסיר איפור בצורה נהדרת, אז ממש התבאסתי שלא קיבלתי את המוצר ההוא, ואני לגמרי הולכת לנסות את זה מתישהו. אז בואו נדבר על מה מיוחד בסדרה. הסדרה למעשה זה אמור להיות מצד אחד טיפוח נפלא לאור, ומצד שני באמת הכנה ממש טובה לאיפור, ולעבוד טוב עם האיפור. ואתם יודעים, זה משהו שחשוב לי בתור מתאפרת, שלא רק שהטיפוח שלי יהיה טוב, אלא שהוא גם באמת יעבוד טוב עם האיפור שלי. אז כשאני בעצם בודקת ובוחנת את הסדרה הזאת, אני מסתכלת על שני הפרמטרים, מה אני חושבת מהצד הטיפוח, ומה אני חושבת לגבי איך זה יושב מתחת לאיפור. ואני חושבת שכדי לתת כזה ציון פייר ואמיתי לסדרה הזאת, צריך להסתכל על שני הדברים, כי זה
בעצם מה שהוא אמור לעשות. אז בוא נדבר קודם כל על עניין הטיפוח. עניין הטיפוח בעצם בסדרה הזאת יש ארבע רכיבים שהם כאילו ה-key ingredients, הדברים שהכי בולטים. אחד מהם זה סרמידים, שזה נפלא, כי סרמידים זה משהו שמאוד מאוד עוזר לחזק את המחסום, את מחסום האור, ולשפר את בריאות האור. יש חומצה הילורונית, שאני אגיד לכם את האמת, חומצה הילורונית זה נפלא, זה רכיב מהמם, זה לא כזה מהפכני היום, כי כאילו יש את זה כמעט בכל רכיבי הטיפוח היום, אבל nonetheless מוצר רכיב נהדר למן הסתם לחויות, מאוד מאוד חשוב גם לשמירה על בריאות האור. יש בזה את ה-Japanese peony extract, פאוני יפני. זה לא הפעם הראשונה שאני רואה פאונים בטיפוח, אם אתם זוכרות גם ללוקסיטן יש סדרה של פאונים, ודיברתי על פאונים בעבר בערוץ שלי, וכמה שאני חושבת שזה רכיב באמת טוב, כי הוא עושה הרבה ברייטנינג, ומה שמיוחד בעצם בפרח הזה, שהוא מאוד מאוד חזק, הוא יודע ממש לשרוד בתנאים קיצוניים, וזה אמור, כאילו יש הרבה מחקרים שיראו שפאונים עוזרים באמת להישרדות של האור, לחזק את האור, ועניין של האפקט המראה וברייטנינג. הוא מאוד יקר כרכיב, אם אתם שואלים למה הסדרה הזאת מאוד יקרה, אני חושבת שזאת אחת הסיבות, כי זה באמת רכיב סופר יקר, כי הוא נורא נורא נדיר, אין הרבה כאלה. אז זה לא רק פאוני, זה פאוני יפני. והרכיב הרביעי זה רכיב שכולנו כבר אני בטוחה מכירות ואוהבות, זה ניאסינמייד. אני תמיד לא יודעת להגיד את זה בעברית, ניאסינמייד. זה רכיב מהמם בגדול לכל סוגי האור, הוא עושה התחדשות של האור, הוא מטפל באקנה, זה כאילו כל מה שאתם רוצים ברכיב זה מה שהוא עושה בגדול. אז בשני המוצרים יש את ארבעת הרכיבים האלה, ואם אנחנו נסתכל על רשימת הרכיבים מעבר, יש עוד כל מיני דברים טובים שיש בהם. מן הסתם, אני לא זוכרת את כל הרכיבים בעל פה, אז הבאתי כאן את הרשימה ישר מהאתר של מק כדי שאני אזכר. אז בגדול, בסירמייזר, יש בזה את הניאסינמייד כמו שאמרנו, אבל גם את החומצה סליצילית, מעולה לאנשים שהם סובלים ככה מאקנה. יש פה המון המון אנטי-אוקסידנטים, אז יש פה ויטמין E, ויש בזה קפאין, ויש בזה ladies thistle extract, שזה תמצית גם סופר עשיר באנטי-אוקסידנטים, alba bark extract, מלא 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 תמציות שמעולות לאנטי-אוקסידנט. מה זה חשוב אנטי-אוקסידנט? זה בעצם נוגדי חמצון, הם בעצם עוזרים לאור שלנו להתנגד כביכול לכל הנזקים הסביבתיים ולשמור באמת על איכות האור. יש בזה גם רכיבים שאני מאוד מאוד אוהבת כמו שאתם יודעות, חומצה גליקולית וחומצה לקטית, וזה ליד החומצה סליצילית, שלושתם באמת במינונים מאוד מאוד נמוכים לדעתי, כן, כי אני רואה אותם ככה ברשימת הרכיבים, אני לא חושבת פה שזה משהו מטורף, אבל כן, השילוב של הרכיבים האלה ביום יום, לאט, כל הזמן, הם בעצם עושים אפקט של פילינג, התחדשות לאור, אור יותר קורן, אור יותר שמח. עוד כמה דברים שגם עוזרים לאור קורן זה מגנזיום. כן, זהו, כאילו זה בגדול. כאילו יש בזה עוד מלא רכיבים, כן? אבל זה כאילו באמת stand out. אני כן רוצה להגיד משהו על השמן קוקוס, כי אני יצא לי לראות, יש בזה גם שמן קוקוס, יצא לי לראות בטיק טוק, אני לא יודעת אם אתם מכירות, אבל יש את דקל ויש את ריבה, ושתיהם עושות סרטונים נפלאים על טיפוח, וראיתי איזשהו שינוי במחלוקת לגבי שניהם על הסדרה הזאת. אני חייבת להגיד שאני נוטה לחשוב כמו דקל במקרה הזה. דקל באמת עשתה כזה סקירה נורא נורא מהירה רק מהרשימת הרכיבים של המוצרים, כי ככה דקל עושה, היא באמת מסתכלת רק על הרכיבים ואומרת מה היא מאשרת, מה היא לא מאשרת. והיא דיברה שם על השמן קוקוס והיא אמרה, תשמעו, אם יש לכם אור כאילו סופר פעיל ואקנטיים, שימו לב, זה יכול להיות קומודוני, אז לכן אולי זה לא בשבילכם, אבל באופן כללי אני חושבת שזה סדרה נפלאה. לדעתי היא גם אמרה משהו על הביסום, לדעתי, כי זה תכף גם אני רציתי להגיד, אני חושבת שהיא גם אמרה משהו על הביסום, מן הסתם יש פה ביסום. אני לא פנאטית כשזה מגיע לקצת ביסום ברכיבים, אבל צריך לדבר על הריח. וואו, זה הולך להיות סרטון ממש ארוך, אני לא חשבתי שאני אדבר כל כך הרבה על שם מוצרים. אבל אני נוטה לחשוב כמו דקל, יצא לי גם לראות אחר כך סרטון של ריבה, שריבה אמרה שבגדול היא לא ממש ממליצה על המוצר הזה, והיא אפילו טרחה להגיד שהיא לא הסכימה להשתתף בקמפיין למוצר הזה. לא יודעת, אני לא כל כך הבנתי מה הצורך כאילו לבוא ולעשות את זה, זה הרגיש לי קצת לא נעים בבטן לראות, אבל לא משנה.
אני פשוט לא מסכימה, אני חושבת שהם באמת מוצרים טובים, ואגב, זה לא ממומן, זה לא קמפיין, אין לי שום סיבה להגיד משהו חוץ מהדעה האמיתית שלי כאן, ואני, אם היו מציעים לי קמפיין למוצרים האלה, אני הייתי לוקחת, להגיד לכם את האמת, כי אני חושבת שהם ממש ממש טובים, ולראות את רשימת הרכיבים האלה אצל מותג כמו מק זה לא טריוויאלי, זה מהמם. לדעתי דקל אמרה משהו על המחיר, המחיר בשבילי גם לא פקטור פה, כי אם המוצרים הם טובים, ובסוף אתה גם משלם על עניין של מיתוג, ועל הפיוני היפני, אני חושבת שיחסית, בסדר, כאילו כן, לא זול, אבל הגיוני המחירים פה, אנחנו גם לא נראה סדרת טיפוח ממק במחירים של The Ordinary. בואו נדבר רגע אבל על הריח. כאילו בגדול מה שאמרתי עכשיו על הרכיבים, זה בגדול מה שאני אגיד אותו דבר גם על, על הבאום, לא רק על הסרום הזה. אני כן רוצה להגיד משהו על הריח. אז כמו שאמרתי, אני לא אחת שפנאטית לגבי ריח של מוצרים, זאת אומרת, אם יש קצת ביסום, לי זה לא עושה גירויים באור. אם יש לך אור סופר סופר רגיש, יכול להיות שכן, אבל באופן כללי אם יש לך אור מאוד מאוד רגיש, לא הייתי ממליצה על הסדרה הזאת. כמו שאתם רואים, ישר יש לי קצת אדמומיות שאני נוגעת, זה בגלל שיש בו באמת המון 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 רכיבים והמון המון חומצות. גליקולית, לקטית, סליצילית, קפאין, כאילו מלא מלא דברים שיכולים להיות too much לאור רגיש. אז אני חושבת שאם האור שלך לא רגיש, והוא לא עכשיו סופר סופר פעיל עם אקנה, שגם אם האור שלך סופר פעיל עם אקנה, זה לא הסדרה בשבילך. את צריכה לקנות משהו שהוא מיועד לאור אקנטי. אבל אם יש לך אור שהוא סבבה, שהוא רגיל, שהוא רגיל נוטה שומני, שהוא רגיל נוטה יבש, או שהוא יבש, אם הוא יבש מאוד אולי אין פה מסוים, יבש מאוד הייתי אומרת אתם בטר גם תאהבו את זה. אני חושבת שתאהבו את זה. אבל הריח מזכיר לי את החנות של גנט. זה מה שיש לי להגיד, אני לא אוהבת את הריח. זה מרגיש לי יותר מדי למוצרי טיפוח, אני כן רוצה להגיד את זה. ואפילו לקחתי את הקרם וכאילו לקחתי את הסרום ואמרתי לי, דן, נכון זה מריח לך כמו החנות של גנט? אז הוא אומר לי, וואו, לגמרי, כן. יש את החנות הבגדים של גנט, מכירים את זה שבחנות בגדים יש ריח, כמו שנגיד באברקרומבי יש את הריח, זה פשוט, יש איזה ריח ממש חזק של ביסום, ואני חושבת שזה באמת קצת too much. אבל חוץ מזה, אני לא אפסיק להשתמש, זה נותן גלו מהמם לאור, זה נספג נורא בקלות, אני מאוד אוהבת את התחושה, והכי הכי חשוב, השילוב של שני המוצרים האלו ביחד, באמת נותנים שכבה נפלאה לאיפור. פה אנחנו נעבור עכשיו לסקין קנבס בום. סקין קנבס בום קצת מבאס אותי שזה מגיע ככה. אני אישית לא אוהבת קרמים שמגיעים ככה, בגלל כמה דברים. אחד, יש לנו נטייה להשתמש באצבע, אז גם עכשיו אם אני אשתמש בספטולה, סבבה. אבל, וכמו שאמרתי בטיק טוק, I am so guilty, אני לא תמיד משתמשת בספטולה. הנה עכשיו, אני לא אשתמש בספטולה, תרגו אותי. אבל כן, זה אחד הסיבות למה אני לא אוהבת שקרמים כאילו מגיעים ככה. ועוד סיבה זה כי כל הדברים הבאמת טובים שיש בקרם הזה, כל פעם שבעצם אני פותחת אותו וחושפת אותו לאוויר, אז דברים פה נפגעים. הם קצת מתחמצנים, הם משתנים, זה לא טוב למוצר שאנחנו פותחים אותו ככה. וחבל שיש לנו באמת מוצר, שוב אני מסתכלת פה גם על הרכיבים, אז גם פה יש את הניאצינמיד וכל הדברים האלה, יש פה גם אלו ורה שהוא קצת יותר סודינג, יש פה את הספינוזה קרנול אויל, כאילו מלא שמן אבוקדו, זה באמת מוצר שהייתי אומרת אם יש לך אור שנותן להיות יוצר שומני, את לא תאהבי אותו כי לדעתי הוא כבד מדי בשבילך, לי הוא טוב והוא עובד לי מהמם מתחת לאיפור, והשילוב של השניים ממש, כאילו מרגיש ממש ממש כיף ובייס טוב לאיפור, ואני יכולה להגיד לכם שניסיתי את זה עם מלא מלא מייקאפים שונים וזה ממש עבד נפלא, וזה עובד מושלם עם הלומנייזר שלי. תמיד הייתי מאוד מאוד אוהבת להשתמש בוויטמין E Enrich Face Base, כן, נראה לי כך קוראים לו, של בובי בראון הצהוב, כבסיס לאיפור כשאני מאפרת. אני חושבת שהסדרה הזאת תחליף לי את הבובי בראון, לא בטוח.
אבל יש מצב, כי היא ממש ממש טובה, האיפור יושב נפלא מעל. עכשיו רגע, אני רק אגיד מילה באמת על המברשת. לדעתי, אל תקנו את המברשת. גם זה כאילו חבל על הכסף, וגם אחרי שאתם בעצם נוגעים בפנים עם הקרמים, אתם חייבים לשטוף את זה אחרי. כי כל החיידקים באוויר פשוט ידבקו לזה, אם תיגעו בזה, נגיד זה הרבה יותר... ממש, הרבה יותר גרוע לדעתי מאפליקטור, שאם רק משתמשים ואז ישר שמים בבקבוק, זה לדעתי יותר גרוע, כי זה ממש, אתם ממש כאילו סוג של עושים פילינג לאור עם הסיבים של המברשת, והמון תאים מתים מהאור שלכם ייתקעו על המברשת, ואז אם אתם לא ישר שוטפים את המברשת, פעם הבאה שתיגעו בקרם, זה פשוט ממשיך כל החיידקים, אתם מכניסים למוצר, אתם נוגעים בפנים, whatever. ולכן אני חושבת שזה גם עוד סטפ מיותר בשגרה שלי, לי אין זמן מיותר בשביל לנקות עוד מברשת כל יום בין שימוש, ולכן אני חושבת שהמברשת פה זה עניין די מיותר. אני לא חושבת שזה טיפוח עכשיו ללילה, זו הדעה שלי, אני חושבת שבלילה עדיף שתשתמשו בדברים יותר פעילים, הדברים שבאמת יביאו ליותר שינוי באור, אבל לסדרת בוקר מתחת לאיפור שלכם נפלא. הערה, חסר פה קרם הגנה. לגמרי חסר פה קרם הגנה בסדרה, ואני חושבת שאם אני עכשיו יבוא ואני אשים קרם הגנה מעל, זה יערוס את האפקט המהמם של האיפור שנדבק מעל, והגלו המהמם הזה, אז הייתי באמת רוצה לראות שהיה נגיד בקרם מקדם הגנה, זה היה ממש ככה סוגר לי את העניינים, ושימו לב שאם אתם משתמשים בסדרה עם חומצה לקטית, עם חומצה גליקולית, עם חומצה סליצילית, אתם חייבות להיות מוגנות מהשמש. אז זה לא נותן פה מענה 360 מבחינת שגרת הטיפוח שלכם, ממש לא, אבל אני כן אוהבת את המוצרים, מאוד, כהכנה לאיפור מהממים. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, אם אהבתם לא לשכוח לתת לו לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you, bye!